חוזרים אליך, אמרניצה, סליחה. אני לא הצלחתי להבין מה אתה עושה אם אתה היום בראש המדינה, ואתה היום רץ לראש מפלגת העבודה, ותכף נדבר גם מילה על זה. מה אתה עושה? אתה אמרת להכות אותם חזרה, אז נתניהו עשה את זה, והנה הוא חזרה. מה אתה עושה היום כדי להפסיק את הסלמה? אני מניח שהדברים שונים ממה שאומרת חברת הכנסת חוטובלי. קודם כל, נתניהו לא עשה את זה. למה תוקפים את האספה הזו של בכירי הארגון הטרוריסטי הזה שעה אחרי ולא שעה לפני? אם יש התראה, למה לא מטפלים בה מראש? תראה, צריך להכות בחמאס ללא שום חשבון. אני נגד מבצע קרקעי, אבל מהאוויר אפשר להכות ולתקוף מטרות בלי להניד עפעף. וזה יביא לפתרון? זה, קודם כל צריך להחזיר את ההרתעה. כי בלי הרתעה במזרח התיכון אין חיים שקטים לאף אחד. והיציאה מעזה הייתה יציאה נכונה, היא נעשתה בדרך שלומיאלית. כי בדרך שאנחנו ביצענו אותה, העלינו את החמאס בעזה, או עזרנו לו לעלות בעזה. בסופו של דבר במזרח התיכון אין גבולות ברי הגנה. תגידו, מה קורה לכם שם במרוץ לראשות מפלגת העבודה? אתם הופכים להיות נורא ימנים. אתה אומר לתקוף, שלי יחימוביץ' רוצה לחזור למערת המכפלה. אם הקשבת לי גם עכשיו וגם בשנים הקודמות, אני תמיד הייתי בעד תפיסת עולם ביטחוניסטית ששומרת על ההרתעה כנגד צבאות ערב והטרוריסטים. גם מי שחושב שאנחנו חייבים להיפרד מהפלסטינים וליצור גבול בינינו לבין הרשות הפלסטינית. גם מי שהאמין ומאמין שהיציאה מאז הייתה נכונה, והיציאה מלבנון הייתה בזמנו נכונה, חייב בצד זה לדבר על הרתעה, שבה גודעים את היד בכוח למי שלא מבין שמדינת ישראל לא רוצה לשלוט בהם, לא רוצה לשבת בשטחים. זה עובד. אבל הדיבורים עליהם חסרי אחריות, אני אגיד לך למה. כי אתם בעצם תומכים פעם אחר פעם בנסיגות האלה, ואחר כך אתם אומרים... אני עוד לא שמעתי מה את מציעה. עוד לא שמעתי מה את מציעה. שנייה, קודם כל אני מציעה לא לחזור על טעויות, בתור התחלה. זה הצעה מצוינת. לא, אני אומרת, אתם הרי ממשיכים... מי זה אתם? תסבירי מה ההצעה שלכם. אני אסביר לך. אנשים שתפיסת עולמם מדברת על התנתקות מהפלסטינים במנותק מהעובדה שהם כרגע לא רודפים אותך בגלל שאין מדינה פלסטינית. החמאס לא רודף אותך בגלל להיעדר מדינה פלסטינית. הוא רודף אותך בעצם קיומך. אני לא צריכה להסביר לך את זה, אתה יודע. אני אומרת... הוא אומר בוא נתקוף, מה את אומרת? בעניין המרכזי, אני קוראת לזה להגן על האזרחים שלנו. אני מסכימה איתך, ואני גם לא הייתי רוצה לראות חיילים שלנו נפגעים, ואם יש דרך לעשות את זה בדרך אווירית, אני שותפה לדעתך. ואני אומרת, בוא תהיה ישר. האם את מציעה לחזור לעזה? תהיה ישר עם הציבור. האם את מציעה לחזור לעזה? מדינת ישראל חזרה לעזה בעופרת יצוקה בפעילות צבאית. האם את מציעה לחזור לעזה, לכבוש את רצועת עזה? לחזור לעזה ולשלוט בעוד 2 מיליון פלסטינים. אני לא שר הביטחון. תפקידי כאן זה לא להציע לכבוש דברים. אבל מה עמדתך? לא רוצים לשמוע מה לעשות. עמדתי להגן על אזרחי מדינת ישראל. זו עמדה מצוינת, אנחנו שותפים לה. אבל אני אומרת, אתה לא יכול כאן לעמוד ביושר מול הציבור, כשאתה דגלת במעשים חד צדדיים שאלה התוצאות שלהם, אתה לא יכול עכשיו... אבל אני עוד לא שמעתי מה את מציעה. אני מבקש להעביר את הדיון מהמישור הפוליטי למישור הביטחוני. אני אומרת, ההצעות שלכם. רגע, אבל אני רוצה לומר לא, זה לא יתנהל ככה. אנחנו חוזרים לעניין הביטחוניות, שאני רוצה עוד מילה אחת המליצה לפני, לא חוזרים לעניין הביטחוני. כן שקשור למפלגת העבודה, ביום שישי האחרון שלי יחימוביץ' בכותרות בעיתון הארץ, אומרת שמפעל ההתנחלויות הוא לא הבעיה הגדולה שלנו, אומרת שלא צריך לקצץ בתקציב הביטחון, אומרת שגם הסיורים במערת המכפלה הם סך הכל הגיוניים. אני חוזר לשאלה של אורלי, מה קורה לכם שם במרוץ למפלגת העבודה, והאם אתם מצטרפים לגברת חוטובלי בליכוד? תראה, אין ספק שסוף סוף שלי יחימוביץ' ביטאה את דעותיה המדיניות הביטחוניות שעד היום היו נסתרות בפני קהל הבוחרים, וכשהיא הביאה אותם לידי ביטוי היא כמובן בידלה את עצמה ממפלגת העבודה, לא רק ממני או מאחרים, אלא בידלה את עצמה ממפלגת העבודה. היא אומרת דברים הזויים לחלוטין. מה שעשו ראשי מפלגת העבודה, ברור. זאת לא הבעיה. זה נכון שראשי מפלגת העבודה התחילו במפעל ההתנחלויות, אבל לומר היום שההתנחלויות הם לא העוול הגדול שנעשה לנו, לא לפלסטינים. היא אומרת את האמת, כי גם כשמפלגת העבודה הייתה בשלטון, היא לא פינתה יותר התנחלויות ממה שפינה נתניהו, ואתה יודע שזה איזשהו... אורלי, וזאת הסיבה שאני מתמודד על ראשות מפלגת העבודה, כי מפלגת העבודה איבדה את זהותה.
לצורך כל עניין מעשי. לא קיימת היום מפלגת עבודה. 8 מנדטים, היא לא משפיעה על כלום. היא איבדה את זהותה בכך שהתחברה לכל ממשלה ימנית ב-30 שנה האחרונות. למרות הסקרים, אני חושב שעדיין יש לך סיכוי לקחת את ראשות מפלגת אני בטוח שיש לי סיכוי, בגלל שאני המבוגר האחראי. אני היחידי שיכול להביא את מפלגת עבודה חזרה לשלטון ולהיות ראש ממשלה. כי האלטרנטיבה היחידה, גם בתחומים החברתיים-כלכליים וגם בבניינים הביטחוניים, היא אלטרנטיבה של מפלגת העבודה. אנחנו מודים לך. חברים, אתם נשארים איתנו? לא, אתם נשארים איתנו. יורא עוד לא אמר מילה. נכון, אבל הוא נשאר איתנו. ואנחנו חייבים מה לעשות, כי אחרת אנחנו חוטפים כנסות עד כדי כך.